אני ב-2005, ואנחנו נהיה שם ונספר את כל הסיפור, פתחתי את הגסטה, הוספה אותי הזרים, שנמצא באמצע עיר העתיקה. בשנה וחצי, התחלתי לפני שנה וחצי לעשות את הסיורים, ואני אומר, לא משנה אם זה יום הולדת 70, 80, יום כיף של חברה, או טיול כמו שאתם, אני לא מוכן לפספס את העצירה כאן. כי הקיר הזה בא לספר לנו את הנרטיב הפלסטיני, את הנרטיב של תושבי נצרת. ולנצרת יש הרבה יותר מה להציע לנו כאזרחי המדינה מאשר אוכל טוב, בתי ערכה מדהימים. זה יכול לספר לנו את הסיפור של האנשים, של הקהילה, של, של הלאום שאיתו אנחנו חולקים את הארץ הזאת. ואם אני נכנסתי לתיירות ככלי שינוי חברתי ונראה לכם מה עשינו עד היום, אז חלק מהשינוי החברתי שאני היום מנסה לעשות זה היכרות של האחר, היכרות של הנרטיב הפלסטיני, של הנרטיב של תושבי נצרת, וגם אני אומר, זה ממש ממש לא חייבים להסכים איתו, לא חייבים להסכים איתי, מבחינתי זה לא רלוונטי, אבל אני חושב שרק אם נכיר גם את הצד האחר ונלמד את הסיפור שלו ואת המורשת שלו ואת התרבות שלו, אז נוכל לדבר פה על חברה שוויונית, על שותפות, ונוכל לבנות לא רק עתיד, נוכל לייצר גם הווה טוב יותר לכולנו. אז הקיר הזה הוא מאוד מאוד חשוב לדעתי לכל מי ש... אז הקיר הזה והסיפור הוא מאוד מאוד חשוב לדעתי לכל מי שמבקר בנצרת. 30, 35 אלף איש, כולם גרים ממש בתוך הסרטאות, במחסנים, באוהלים, 14 אלף איש, 20, 25, 30, 30. נרצח זה נג'אלי, הוא כל קריקטורה שלו חתומה עם הדמות של חנדלה, הילד, הפליט, היחף, הפצוע, מסתכל לאופק, לעבר, לעתיד, כל אחד לפי המצב רוח שלו, לפי המאורה הרלוונטית. מפת פלסטינה שלמה, אז את, כל מי שיש לו פה עוד ילדים במערכת בבתי ספר הממלכתיים, ייכנס ויראה את המפה שיש על הקיר. נולד ראי, מפת ארץ ישראל השלמה, המפתח כמובן, ומה שהכי אולי חשוב פה, זה תראו, צביעה מחדש, גרפיטי ענק בה בפעם ה-13, ממש ממש לפני כמה חודשים. הקיר הזה כל פעם נצפה על ידי האקטיביסטים של הצבא, וכל פעם הוא נמחק כבר 13 פעמים. אנחנו נגיע לזה. אבל תראו גם את הדלת החדש.